חברים, היום אני אשחק באקינטו ואני חושבת בלובוויני אוקטופסיני שזה בראי נרות. אוי, מה זה? מה זה? מה? טוב, האם הדמות שלך גרה בארץ שלך? לא. אני עושה עד שמישהו ינסח, כאילו בסלוס. לא, נגיד 3-0, 3-1. אם הוא צריך לסייע? לא. כן. עושה בובספוג, לא. לאמת שלבובספוג יש שיער, באחד הפרקים ראו. אמרתי לא, אז למה אתה חושף בובספוג עדיין? חושף פטריק. המפסל פטריק. תנועת נעליים, לא. איך? למה זה תמנון ננעל נעליים? טוב, בריינרולט, הרבה דברים לא הגיוניים. כן, הדמות שלי הומסה באיטליה. מה? אני בכלל לא יודע אם יש לו קבוצה. לא יודע. איפה אני אמור לדעת? לא. הוא תמנון, הוא חי במים. מה, אתה חושף דולפין? גם דולפינים לא יכולים לעוף. טריפיטרופי? לא, אין סיכוי טריפיטרופי. זה לא טוב, מה, הוא כבר שאל אותי את זה. זה לא טוב, אולי הוא כאילו רססנית, חרט, כן. לים. אני לא יודע, מתי שאני אומר אני לא יודע, זה לא עושה לו סימן טוב. הוא יעלה עליי. מעניין איפה דולפיניטה בנניטה, כאילו במים או לא במים. יש כזה. את האמת אני אעשה רק אחד. מי הוא חושף? את האמת על זה לא עליתי. טוב, לא משנה מה עושה, הוא חושף, עכשיו הורדתי אותו. טרללר טרללה. 1-0 לי. לא, אין סיכוי טרל. כן. 1-0. אם הדמות שלך נולדה בארצות הברית? לא. מה כל כך קשה לחשף בלובוויני אוקטופסיני? למה קצת אתגרתי אותו? היופי? לא יודע. אבל אם הוא חשף טרלר או טרלה, הוא כן מנהיג איזשהו קבוצה. אני מדמות סמנה? לא! איך אפשר לענות בשאלות האלה כנראה? למה הוא עושה את זה? טוב, הוא יעלה עליי שזה... טוב, הוא חשף טרלר או טרללה. אבל לא ידעתי מי מקודם הוא חשף, בצבע הירוק. תגיבו בתגובות אם זה, מה אתם חושבים בצבע הירוק. אמרתי לך שהוא איטלקי. העיקר אתה עושה לי כאילו שאתה יודע. כן, אמרתי לך. לא ממש, לא ממש. את האמת, לא ממש.
הוא שאל אם אין. זה את הרגליים של תמנון. לא. אני לא יודע, לא, זה פורסם רק לאחרונה הדברים האלה. זה האמת איזה 13 עונות, פשוט מישהו עשה סרטון וזה קפץ. לא, הוא רוצה עכשיו טריפיטרופי. טריפיטרופי הוא חוסם. אין לו שיער בכלל. אם הדמות שיחקה כן, לא? כאילו, לא ממש. כאילו, מומסה. נסמת, כן. באמת, זה לא, אני לא מצליח לחשוב על זה. איך זה אפשר לנסוע מתחת למים? כן. אפילו פה יש את הסימן של ארז גולדי, כאילו זה בגלל הזה. לא, אין סיכוי. מה לא? מה זאת אומרת אדמה? האדמה של הים, לא ממש. למה מה לוקח לך לעלות? למה אתה חושב עדיין על טריפיטרופי? הוא בכלל לא כחול טריפיטרופי. לא. איך דמות יכולה להיות סוללת? כאילו, הסולל. תגיד, למה אתה תמיד הולך לישון בספה? ונגיד לא ישנה? לא. לא נורא חשובה לך? מה? לא. לא. לא ממש, לא. לא יודע. איפה אני אמור לדעת את זה? יא טריפיטרופי. בולבלוויני, נוקטופסיני. לא, אין לגו לבריינרוט, ואם זה היה, זה לא היה טוב. אומר לכם. לא יודע. איפה לדעת אם תמנון בבריינרוט אוהב פיסה? בואו נראה. וואו, הוא עלה עליי, בולבריני אוקטופסיני, מול בינה מלאכותית המורכבת מסילוב של תמנון למה הוא תמיד עושה את הסורה הזאת של בריינרוט? כי הוא לא יודע. טוב. לרגע חשבתי דוקטור אוקטופוס עוד. את האמת, נראה לי בזמן האחרון לא חשב טריפיטרופי. טוב, 1-1. אז כן, רק חיכיתי שהוא יעלה עליי. אז כן, זה היה סרטון היום. אנחנו נעשה עוד קרבות. טוב, אם אתם תעשו, אם נגיע ל5 לייקים לסרטון הזה, ביי.